האולם ערוך לקראת פעילות סוף שנה של ילדי כיתות ג' ד' וה' מבית ספר קסם במסגרת תוכנית ממדים. תוכנית ממדים היא תוכנית לימודים ניסיונית שמטרתה פיתוח וטיפוח חשיבה גיאומטרית ושיפור התפיסה המרחבית. העקרונות המרכזיים עליהם מתבססת התוכנית הם שימוש מתמשך ורצוף באמצעי המחשה ומשחקים, ושילוב עבודה בדו-ממד עם עבודה בתלת-ממד מהרגע הראשון. הפעילות מתוכננת לשאת אופי משחקי תחרותי, ובמסגרתה יפעלו התלמידים הן כמורים והן כתלמידים של חבריהם. על השולחנות המוצבים באולם יפגשו התלמידים אתגרים מגוונים אשר מייצגים את הנושאים שנלמדו במהלך השנה. בשולחנות אלו יבנו התלמידים מבנים תלת-ממדיים בעזרת רכיבים סטנדרטיים. רכיבים אלו הם מנצרות ופירמידות מסוגים שונים. בעזרת אבני הבניין התלמידים ינסו להעתיק את הדגמים המוצבים על השולחנות. גם על שולחנות אלו מוצבים דגמים, אלא שהפעם, במקום לנסות לשכפל אותם, יתמודדו התלמידים עם בניית תמונת הראי שלהם. בשולחנות הבאים יתנסו התלמידים ביצירת מבנים, תוך התמקדות באספקט מסוים של המבנה. בשולחנות אלו, למשל, יבנו התלמידים מבנים שיש להם קו רכס, שצורתו זהה לצורה המסורטטת בדפי המשימה. האתגר של התלמידים יהיה ליצור מבנים שונים, שקו הרכס שלהם זהה. בשולחן זה נדרשת התייחסות לאספקט אחר של המבנה. הפעם מדובר בצורת הבסיס שלו. במקרה זה התבקשו התלמידים ליצור מבנים שצורת הבסיס שלהם זהה לצורה המסורטטת בדפי המשימה. גם כאן התבקשו התלמידים ליצור מבנים שונים שצורת הבסיס שלהם זהה. האספקט בו התמקדו התלמידים בשולחן זה הוא תמונת מבט העל של המבנה. בעזרת אבני המשחק ייצרו התלמידים מבנה תלת-ממדי, ולאחר מכן ייצרו את תמונת מבט העל שלו בעזרת מגזרות נייר. בשולחן זה יתמודדו התלמידים עם משימות המוגדרות באופן מילולי בלבד. התלמידים מקשיבים לתדריך המפרט את כללי הפעילות ואת אופן ההתנהלות. כאמור, מדובר בפעילות תחרותית הממריצה את התלמידים לפעול לא רק כפותרים, אלא גם כמורים. המטרה החשובה שלנו היא לא רק לפתור. המטרה החשובה שלנו היא ללמד איך לפתור. זה הדבר הכי חשוב. ועל זה בעיקר אנחנו מקבלים את הנקודות. איך נדע באיזה חלקים להשתמש? מאוד פשוט. אנחנו נסתכל למטה, וכתוב פה באדום, הנה אני מקריא לכם, כתוב פה 4 מם. מה זה מם? מנצרות, נכון מאוד. 4 מנצרות. עכשיו שאלה יותר קשה, כתוב פה 1, שימו לב, פ'.ר. מה זה פ'? מה זה פ'? חלקים שעבדנו איתם, שעבדתם איתם מעט, אבל חלקים שעבדתם איתם והם לא מנצרות. פירמידה. איזה פירמידה זה פ' פירמידה ריבועית. אם בשיעור עם נורית אתם פגשתם פירמידות משולשות, נכון? היום אתם תפגשו גם פירמידות ריבועיות, שהבסיס שלהם הוא בצורה של ריבוע ולא בצורה של משולש. יש פה דברים חדשים. אנחנו אמנם עושים סיכום, אבל אנחנו גם נחדש היום, אוקיי? עכשיו, שימו לב, אנחנו כל השנה עבדנו במנח ריבוע, ולפעמים גם עבדנו במנח מאוין. פה, בדגמים האלה, וזה יעשה את זה יותר קשה, כל המנחים הם אפשריים. יכול להיות מנח משולש, יכול להיות ריבוע, יכול להיות מאוין. כלל חשוב נוסף בפעילות הוא שאסור לשני תלמידים לשתף פעולה ביותר ממשימה אחת, כך שבמהלך הפעילות נוצרים כל הזמן זוגות למידה חדשים. בתחילת הפעילות מתמודדים התלמידים באופן פרטני עם המשימות השונות. כל תלמיד בוחר לעצמו את הנושא ואת דרגת הקושי המתאימה לו.
לפני התחלת תהליך הפתרון, יש ללמוד מהם הרכיבים הנדרשים ולהצטייד בהם. בשלב הראשון, יש לבחון בקפדנות את מאפייני המטרה אליה שואפים להגיע. לאחר מכן, יש לערוך השוואה בין מאפייני המטרה למאפייני הרכיבים שבידינו. בתהליך פתרון מושכל, ההתקדמות נעשית שלב אחרי שלב, תוך השוואה מתמדת של התוצר הנבנה ביחס לאובייקט המטרה. עד שבסופו של דבר היעד מושג. בהמשך, תלמידים שהצליחו בפתרון משימה, מזמינים חבר או חברה ומציגים להם את הבעיה ואת פתרונה. יש תלמידים שמסתפקים בהדגמת התוצר הסופי, וישנם כאלו שמלווים את תלמידיהם שלב אחרי שלב. לאחר שחברי הצוות מנחה תלמיד מרגישים שהם שולטים במשימה ובפתרונה, הם מזמינים את אחד ממנחי הפעילות ומציגים להם את תוצריהם. לאחר מכן מתפצלים בני הזוג וניגשים לפתרון משימה נוספת, שבה ישתפו פעולה עם בני זוג אחרים וחוזר חלילה. הפעילות שמשכה כ-90 דקות מתאפיינת בפעלתנות ניכרת, ונראה שעל אף המורכבות והתובענות הן של המשימות והן של הפעילות עצמה, התלמידים מוצאים את מקומם ופועלים מתוך עניין והתלהבות לאורך כל זמן הפעילות. אבל אתה אסור לך לרשום נקודות. זה צריכים אמרתי, רק אמרתי משמעות. אוקיי, לא משהו. עם תום פעילות התלמידים מתקיימת שיחת סיכום, ובמהלכה מדווחים התלמידים על תחושותיהם במהלך הפעילות. נידונה תגובתם להיבט התחרותי של הפעילות, לרמת הקושי של המשימות, לכלים שרכשו במהלך השנה, להבדלים הקיימים בין פתרון משימה לבין הוראת הפתרון לתלמיד אחר ועוד. כל אחד יגיד מה עשתה לו העובדה שהפעילות הזאת הייתה פעילות תחרותית. אני לא כל כך אוהבת תחרויות, אז פשוט כאילו אמרתי לעצמי, תשכחי מזה שזה תחרות ותעשי מה שנראה לך. מקסים. אני מעדיף תחרויות שאתה מתחרה, אבל לעצמך. ביחס לעצמך. אתה עושה הישג אחד, ואז אתה מנסה לעשות את אותו הישג, אבל עוד יותר גדול. מקסים, מה שאמרת. אתה אומר, אתה מעדיף תחרות לא נגד אחרים, אלא נגד עצמך. וזה מה שעשית גם פה היום? אתה שמת את זה פה היום? עשית משהו מאוד מחוקם אם זה מה שעשית. עשית משהו מאוד מאוד מחוקם. אמרתם פה דברים מעניינים ומקסימים, אני רוצה לשאול אתכם עכשיו עוד שאלה שקשורה לתחרות הזאת. איך זה היה, הרגיש לכם לתפקד גם כמורים וגם כתלמידים? והאם הייתה איזו העדפה? האם נתן לכם העדפה להיות מורה או תלמיד? ובאופן כללי, איזה הרגשה זה עשה לכם? כן, יאלי. עבדות רק פעמיים. כן. זה כיף להיות מורה, תקשיב. לך זה כיף להיות מורה. לא להיות מורה עכשיו, בספר אני לא יודעת. אבל אז מה, אתה יכול להגיד מה הכיף בלהיות מורה? זה כאילו כיף שאתה מה שחשוב, עכשיו הוא כאילו יודע. אוקיי, אבל אתה נותן, יש לך אפשרות לתת, כן? אתה מרגיש שיש לך דברים לתת, אז זה בעצם מחזק אותך, יפה, כן, תגיד. תגיד גם מה זה להיות מורה. כן. כאילו, זו הרגשה מאוד טובה, מתי שאתה מלמד מישהו רק לבית חברים שלך. כן, אבל אתה יכול להגיד מה טוב בהרגשה? מה עושה את ההרגשה הזאת להרגשה טובה? אני לא יודע בדיוק מה עושה לי טוב. אתה לא יודע, אבל אתה מרגיש טוב. זה שאני רואה שהולכים לספר לחברים, וכל הידע שאני נתנתי להתפתח פה להרבה ילדים. באתי בהרגשה שאני מבין הכל, ושאני יודעת ושאני לומד את כולם, ואז הבנתי שזה
יפה מאוד. זאת אומרת... אז נורא נהניתי ללמוד ממי שכן הבין. מקסים, מקסים, מה שאת אומרת זה מקסים. את אומרת, זה משהו מאוד בוגר. כי מה שאת אומרת, ליה, נכון? מה שאת אומרת זה שבאת עם ציפיות, והיית בטוחה שתצליחי, ופתאום ראית שהציפיות הן לא כל כך מציאותיות, ולמרות זאת, במקום להתאכזב, את לקחת את הצד החיובי של זה, ואמרת, הנה עכשיו יש לי הזדמנות להעצים את הידיעות שלי ולדעת יותר ממה שחשבתי שאני יודעת. יפה מאוד. כן. ניכר שמתכונת הפעילות מעוררת את דמיונם של התלמידים, והם נלהבים להציע מתכונות נוספות המשלבות למידת עמיתים ופעילות מנחה תלמיד. העובדה שלי נגיד עובדת משהו, כולנו ביחד עובדים משהו, ואז נגיד אני מלמדת את זה, ודורון מלמדת את נוער, כך שכל קבוצה הזאת תדעת, זה גם חשוב. כפי שניתן להתרשם, הפעילות מהווה מסגרת מצוינת ללמידה יחידנית, כשלתלמידים יש חופש מלא לבחור את קצב ההתקדמות, את בני הזוג עמם ישתפו פעולה, ואת סגנון הלמידה המתאים להם. במהלך הפעילות נעשה שימוש במערכת אמצעי המחשה ופעולה מקורית, אשר פותחה ונוסתה במשך שנים רבות, ובמערך משימות שנוצר והותאם במיוחד למערכת זו. כאמור, המשימות עימן התמודדו התלמידים מייצגות את הנושאים שנלמדו במסגרת התוכנית במהלך השנה החולפת. הפעילות ממחישה היטב כיצד ניתן להפוך תכנים אלה למסקרנים, מלהיבים ומשמעותיים לתלמידים. בכוונת יוצרי התוכנית ליישם באופן נרחב את עקרונות התוכנית בפעילויות כגון אלה, הן בנושאים הלקוחים ישירות מתוך תוכנית הלימודים, והן בנושאים אחרים הקשורים בפיתוח החשיבה בכלל ופיתוח החשיבה המרחבית בפרט.